אף אחד לא דימן בחיים, בתסריט, היית מספר לי את זה. להתקל בתוך הקיבוץ בעשרות מחבלים. עשרות היו פה. עשרות. זה היה מלחמה, מלחמה. בחיים הקודמים, אלה שהתהפכו לפני קצת יותר משבוע, שי אשר היה בעל, אבא, איש הייטק. הוא גם היה חבר בחיטת הכוננות של קיבוץ כיסופים, אבל זה היה סתם עוד איזה תחביב קטן בשביל תחושת ערך ועוד 1,000 שקל ברוטו במשכורת. והנה, בחיים החדשים, התפקיד הזה הפך לכל משהו היום. הכל מתנהל כמו איזשהו ניהול צבאי. אני מדבר ככה, אני חושב ככה, אני ישן ככה, אני אוכל ככה. אני עדיין במות של מלחמה, כאילו, והייתה מלחמה על הבית. אז וגם טיפה חוש הומור, כי אני היה קצת יותר... יותר ציני. הנה, באמת רואים את כל העופות, כל העופות דורסים. יש הרבה מאוד בעלי חיים שברחו מהקיבוצים, חלקם הם אפילו תרנגולות הודו, ויש הרבה מאוד גופות שפזורות בשטח. כזה פשוט. כל הגדר ההיקפית של הקיבוץ, מי שרוצה יכול לראות שם עשרות גופות של מחבלים, פזורות כבר שבוע. הטבע עושה את שלו. פאודה! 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 יאללה, יאללה! לחמת! זאת הייתה כיתת כוננות קטנה. 3 חברים קרובים. רוני ספג', הרב שץ, סער מרגוליס ושי. בבוקר של ה-8 באוקטובר, כשהתחילו הזעקות, זה היה נראה כמו עוד אירוע רגיל. לא כזה שיגרום לכל אחד משלושתם, בעל כורחו, לצאת עם נשק ולהיות גיבור. זה היה ממד, פה כאילו... מתחיל בום, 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 צבע אדום שלא נפסק. ואז אחרי כ-10 דקות, 15 דקות, רוני, הרב שץ, מודיע בקביצה של הכיתת כוננות, חבר'ה, תעלו על ציוד, זה אירוע יותר מוכר מה שאנחנו חושבים. אני יוצא מהחדר, הולך לחדר שלי, עולה על הווסט, נועל את הנעליים, מתלבש, חכה. שר מגיע, הבן הגדול שלי, שהוא בן 14, שואל אותי, אבא, לאן אתה הולך? אני אומר לו, אנחנו לוחמים, התפקיד שלנו לעזור וללחום בשביל אחרים. שר ואני מחליטים לא לבזבז זמן מנסות ליצור קשר עם שאר חברי כיתת כוננות, אנחנו בעצם מתחילים לדלג לכיוון הבית של רוני. ואז אני רואה 3 דמויות עוברות לי מול העיניים, במרחק של 10-12 מטר, והולכות. אני מחכה עם הנשק, ואז המחבל מרים יד שמחזיקה קלאץ', ובעצם זה מה שמפליל אותו, ואני כבר מוכן עם הנשק הנותן 3 לראשון, 3 לשני, שלישי בורח, ואנחנו נתחיל לטוף צורות של PK, חוטפים רימונים, אנחנו שיגים עוד פינה ומחכים, ואנחנו... מנהלים איזשהו קרב של נסיגה והשעיה, נסות לתפוס אותם, נכנסים טיפה פנימה לאזור הגנים, ושוב, שר לוקח אחד, אני לוקח את השני, ואז אני לא יעיל, שר לוקח עוד 2. לוקח זה? לוקח זה מוודא שהם לא יפריעו לנו יותר בהגנה על היישוב. שי, מה עם העיין? מה עם העיין? שי וסער רצים ביישוב, יורים עליהם, הם משיבים אש. יאללה, תכניסו אותנו כבר. המשפחות בממדים והם בלחימה, מנסים לחבור לרוני, החבר השלישי, ליצור כוח לחימה משמעותי יותר. יש כוח גדול יחסית. שקל בכוח מאוד מסיבי של נוחבות, כאילו אנחנו רואים לפנינו, אנחנו פותחים את הפינות, כאילו, ואנחנו יש בערך 12-15 נוחבות שנמצאות באזור הצפוני של הקיבוץ. ואתם שניים. אני ושר. רוני, מבחינתנו, מנותק קשר, במילים אחרות, בתודעה שלנו, או חטוף או הרוג. בוא נלך לבית של רוני ונראה כאילו מה קרה שם. פה שכבו 3 חברים שבאו לבקר ביום שבת, רק לא הביאו חומוס. אתה יודע, שכנים בסך הכל. באתם, תביאו חומוס. קפצתם בהפתעה, לא? אתה מבין, זה ממדי הרס. דיברת על הומור הציני שבידך כבר. כן. זה הבית של רוני. מחכה לו כוח, לא קטן בכלל,
שלפחות 5 מחבלים שהוא יוצא מהבית. רוני רואה אותם מהחלון, מזהה 3 מחבלים. מרוקן את המחסנית, חוטף מטען מהחלון, קולט מה זה, רץ, טס לממד, הוא מחזיק את הדלת, אין לנו אפשרות לנעות דלתות, אין לנו אפשרות. יושבים 4 ילדים, ואישה, סבטלנה, בת זוג שלו. והוא מחזיק את הדלת. תסביר לי בדיוק איך זה עובד. כלומר, הוא סוגר... סוגר ומחזיק עם היד. את הדלת. את הדלת, אין ברירה, אפשר לפתוח אותה אחרת. זורקים מטענים, יורים, צורקים מטענים, הם יושבים לו בבית. הוא שומע אותם פה בבית. מדי פעם נהיה שקט, אבל הוא שומע אותם מדי פעם בערבית מדברים. הוא מחזיק את הדלת, שעות, ילדים שהוא עושה להם. אמרים, כן, תשתקו. כן. 7-8 שעות של מאבק כזה על הדלת, בן אדם חזק. פיזית חזק, מנטלית חזק, חדור משימה, הוא מצליח. השעות חולפות, הצבא עדיין לא חובר, הילדים בממד. שעה עכשיו 1:41, עכשיו גם נפל החשמל. אל תדאג, נוני. תהיה אבא ישק דח. הרשת נופלת, ושי מנסה ליצור קשר עם ילדיו ואשתו. אין מענה. שטוף אדרנלין מהלחימה, הוא שולח הודעות בקבוצה של הקיבוץ, על ילדיו, על משפחתו. אני מקבל בעצם הודעה מהבן שלי הגדול, אבא, יורים על הבית. איתי אשר מדווח על ירי על הבית. איתי אשר מדווח שהם בתוך הבית. איתי, מתן וקרן מנותקי קשר. אני אומר לסער, סער, יש מחבלים בבית מנותקי קשר. סער אומר לי, בוא נרוץ. נחלץ אותם. אני אומר לו, סער, זה פעולת התאבדות. אתה מוכן להתאבד בשביל המשפחה שלי, אני מבין. הוא אומר לי, בוא נרוץ. אנחנו מגיעים מפה, שוברים את החלון, נכנסים, אני מגיע לממד, אני צועק, קרן זה שי, קרן זה שי. אנחנו פותחים את הממד, אני רואה אותם מול העיניים, בריאים ושלמים. יש לי בבית בפעם הראשונה והאחרונה, זה פיק ברכיים קטן. אני רואה שהיא בסדר. בזכות סער, שי ראה את ילדיו, וידע שהם בסדר. רגע לפני שעזבו, הם שברו את הויטרינה בסלון ומורחו עליה קטשופ כדי שהמחבלים יחשבו שטבח כבר היה בבית הזה. הלחימה נמשכה עוד שעות ארוכות, גם עם חבירת הצבא. עשרות מחבלים חוסלו, ובתוך כיתת הכוננות נותק הקשר בין החברים. למחרת בבוקר, אני פוגש את רוני, רוני נותן לי חיבוק, כי הייתי בטוח שרוני מת, אני אומר לו, רוני, חשבתי שאתה מת. אני רואה משהו בגוף שלו, נותן לי חיבוק, אומר לי, הייתי בטוח שאתה מת, ואז הוא מסתכל אליי, והוא לא אומר לי כלום. הוא לא אומר לי כלום, אני אומר לו, הבנתי, הבנתי. שער נפל, שער נפל. הוא נכנס מהדלת ובעצם חבל מפתיע אותם עם נשק כבד, ובאותו אירוע נופלים שער ועוד 3 חיילים. שער מרגוליס, שלחם בגבורה כדי להציל את קיבוצו, נפל בקרב עם מחבלים. הוא השאיר אחריו את יסמין, ואת מיה ותבור, שתי בנותיו. בנוסף אליו נרצחו עוד 8 מחברי הקיבוץ ועוד 6 פועלים תאילנדים. ההרס בקיבוץ כיסופים הוא עצום, אבל שי אומר שיכול היה להיות יותר גרוע. אילולי גבורת האזרחים שבעל כורחם לא ויתרו, נלחמו ודחקו את האויב.